גרעיני, הספסל אחר סלים לחכונים. האוטובוס נכנסת, ולחיצנים, ורוחים תופסת, כל הספסלים. הספסל אחד סלים מנגנים, הספסל אחר סלים לחכונים. הם עושות כאילו הם באוטובוס. משהו, וכולם עם השיער, הצבא. האוטובוס נכנסת, איפה ילד? ורוחים תופסת, כל הספסלים. ילד, לא פתאום אני חושב. שייני? אתה תקור, מיד. לא מבטלת, הספסל אחד. לא רוצה הספסל אחד סלים לחמניות, הספסל אחר סלים עגבניות, הספסל אחד סלים גרעיני, הספסל אחר סלים לחכונים, הספסל אחד סלים מנגנים, הספסל אחר סלים חומוסינה, הספסל אחד סלים קונפט, הספסל אחר סלים עיתונאי. ילד, פתאום אתה יושב, בבקשה תקום, מיד, הלא גם הגברת, הספסל אחד.